Very good, תום. למה אתה אומר לה וואו? אז אתה לא תרוץ איתה. הנה, היא מנסה ללכת לחברה שלה. That's great, Tom. Go. Okay, follow Tom and watch yourself. Very good, Tom. נהדרת, נהדרת. יאניאן, אתה מדהים אותי. פשוט מדהים אותי. אוקיי, עוד סיבוב אחד, תום עלי. אתה עושה מקסים. מקסים. אוקיי, תעשה לה. ככה לנעלה. תעשה לה.